טוב, כל מי שבא להצטרף, אז סבבה. אתם רואים כרגע את המסך שלי עם המערכת הממוחשבת, עם הטלסקופ. כאן למטה, הנה תכף, משתדל לראות את זה. אפשר לראות אותו מכוון לשמיים, חושך במרפסת, אז רואים ככה את הצללית של הטלסקופ, את המשקולת וכו'. וזה הירח שכרגע אנחנו רואים, ומצד ימין זה בעצם השלט שאיתו אני מכוון. אני רגע יצא לראות שהכל בסדר, ומי שרוצה עוד לראות שרואה את הדברים. שלום לכולם, שבוע טוב. כיף, אני מקווה שאתם נמצאים כאן. קצת קשה לי לראות כמה רואים את השידור וכמה לא. זהו, אז אנחנו נתחיל. קצת נסביר מה רואים במסך הזה, ואחרי זה אני אספר על טלסקופ החלל. אחרי זה אולי נחזור לראות מה רואים במסך הזה. אז בגדול, בחודשים האחרונים אני עמל על בנייה של מערכת שתאפשר לי לצפות דרך הטלסקופ, אבל לא להיות לידו, בעיקר בגלל שבחוץ קר. אני גר בקורנית וקר שם מאוד בחורף. ואני יכול לשבת בבית, והטלסקופ מחוברת מצלמה, בעצם שתי מצלמות, והמצלמות האלה מצלמות ומעבירות את המידע למחשב שגם הוא מורכב על הטלסקופ, והמחשב הזה משדר לי בווי-פיי הביתי את התמונות שהוא רואה. מה שאתם רואים כאן זה בעצם הירח, מה שאתם רואים, והמסך הזה זה בעצם מסך השליטה שמאפשר לי לשלוט בטלסקופ עצמו. יש לי כאן את הכפתורים שמאפשרים לי להזיז ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה. נראה דוגמה, למעלה, למטה. קצת נזיז שכל הירח ייכנס פחות או יותר. וקצת למטה, יש לנו את כולו עכשיו פחות או יותר על המסך. כאן יש לי עוד מסך של מצלמת עקיבה, ומכיוון שהירח עושה אור מאוד מאוד חזק, קשה לראות כוכבים לידו, ולכן קשה מאוד להפעיל עקיבה, לפחות עם הירח. אז אנחנו בשלב זה נוותר על העניין הזה, אולי נעשה את זה אחר כך. יש לי גם אפשרות, יש לי כאן מפה של כוכבים, תכף, שמראה את הלילה כמו שהוא נראה כאן. כל המערכת הזאת, התקנתי גם חיישן GPS שיודע להגיד לה בדיוק איפה הטלסקופ נמצא, מה הגובה כאן והזוויות וכו', ואני יכול פשוט, זה השמיים כפי שהם נראים כרגע מקורנית, ואני יכול להצביע על כל גרם שמיים שאני רוצה, כמובן שאני יכול להגדיל את זה ולהקטין את זה, להגיד לטלסקופ תלך לשם ותצפה בגרם השמיים הזה. אני גם יכול לפתוח חלון חיפוש, ובחלון החיפוש לכתוב את מה שאני מחפש. תכף נראה את זה, קח קצת יותר זמן. כרגע אני על הירח, אתם רואים, ואמרתי לטלסקופ שילך לירח, ואני רואה שהוא נמצא כרגע על הירח. כאן אני רואה את התיקונים של הזוויות, הרי כל הזמן הירח זז, גם כדור הארץ מסתובב סביב עצמו, ולכן אנחנו צריכים להזיז כל הזמן את הטלסקופ כדי שהתמונה תישאר, ואתם רואים שהתמונה יחסית יציבה בתוך התמונה יציבה, אנחנו רואים את זה, זה אז מעט מאוד, גם בלי עקיבה או תיקוני עקיבה, החצובה עושה עבודה טובה מאוד. אז זהו, זה מה שיש לנו. כמובן שאפשר לקחת את כל הסיפור הזה ולהגדיל את החלון ולראות את זה הרבה יותר גדול. אני אעשה את זה עכשיו על מסך מלא. ואני אבקש לראות את זה ב-100%. אז אנחנו רואים פשוט את ה... פשוט אנחנו נמצאים על הירח. עכשיו, הרעידות האלה זה סוג של הפרעות אטמוספריות שיש לנו כאן. ואנחנו יכולים לראות את המכתשים על הירח. כמובן איפה שיש כאן חושך, זה המקום שהאור של השמש כבר לא מגיע. עכשיו התמונה היא הפוכה, כי טלסקופ הופך את התמונה, טלסקופ אסטרונומי הופך את התמונה, ובשביל ליישר אותה היינו צריכים להשתמש בעוד עדשה שתיישר את התמונה, ובדי כך היינו מסננים אור, ואנחנו
רוצים לא להפסיד אור, ולכן אין לנו בעיה עם זה שהתמונה הפוכה, זה בסדר גמור. זהו, זה פחות או יותר הרעיון. ואולי למכתשים, לא נעשה עכשיו הרצאה, אבל ניתן לדוגמה קטנה. אוקיי, מכתשים זה באמת החורים האלה, ממש חורים, הכתרים שלהם הם נעים בין קילומטרים בודדים לעשרות קילומטרים, ויש לנו גם ימות. ימות זה אזורים הקהים יחסית על הירח, שהם נראים לכאורה שטוחים. גם בם אתם יכולים לראות שיש מכתשים קטנים יחסית. הימות האלה הם בעצם לבה שהייתה כשהירח היה צעיר, אז בתוכו הייתה לבה והיא צפה ועלתה כלפי מעלה והתקשתה, קפאה. זה לא באמת שיש שם ים, אבל יש שם ים של לבה קפוא, ולכן האזור הזה הוא יחסית מישורי וישר. זהו, זה ההתחלה של הסיפור. אני רוצה עכשיו לעבור לחלק העיקרי של הסיפור היום, וזו ההרצאה על טלסקופ החלל החדש על שמו של ג'יימס ווב. טלסקופ החלל על שמו של ג'יימס ווב. לפני כמעט שבועיים שוגר הטלסקופ הזה, שהוא מיזם מאוד מאוד שאפתני ומאוד מורכב ומאוד מסובך ומאוד יקר, אל החלל. ובעצם בהרצאה הזאת אני רוצה קצת לספר על המיזם הזה, על המורכבות, וקצת גם איך זה עובד כל הסיפור הזה. אז בואו נדבר על טלסקופ החלל לשמו של ג'יימס ווב. השם שלו זה ג'יימס ווב ספייס טלסקופ, ובראשי תיבות JWST. זה טלסקופ חלל שמתוכנן לתצפיות באור אינפרה אדום, ונחשב ליורשם המדעי של טלסקופ החלל הבל וטלסקופ החלל שפיצר. על הבל עוד נדבר קצת היום. שפיצר, תדעו לכם, גם טלסקופ חלל שכבר משעט בחלל לא מעט זמן. טלסקופ שוגר לחלל ב-25 בדצמבר 2021, שזה לפני שבועיים בדיוק. אז לפני שדבר על הטלסקופ עצמו, בואו נספר קצת מי היה ג'יימס ווב. ג'יימס ווב, שנולד ב-1906 והלך מאימנו ב-1992, ניהל את נאסא בעשור הקריטי ביותר שלה, בעשור של שנות ה-60, שבהם התקיימו תוכניות החלל המפורסמות מרקיורי, ג'ימיני וכמובן אפולו, שבמבצעי אפולו השונים, כן, נחתו תריסר אסטרונאוטים, חזרו בשלום לכדור הארץ. החזון, מה שחשוב בג'יימס ווב, שהחזון שלו היה לשנות או לנווט את הספינה הענקית הזאת שנקראת נאסא לחקר חלל וחקר מחקר מדעי, ובעצם לאזן את המטרות שלה. כי המטרה במבצע אפולו הייתה, מעבר באמת להצליח להנחית אנשים על הירח, להחזיר אותם בשלום, זו הייתה מטרה בעיקר פוליטית, במרוץ החלל או מרוץ הבין גושי בין ארצות הברית לבין ברית המועצות אז, המלחמה הקרה וכו'. ואין ספק שזה הישג טכנולוגי גדול מאוד, הנחיתה על הירח, אבל בין זה ובין מדע יש עוד מרחק, ומה שג'יימס ווב רצה, והוא הלך עם זה עד לנשיא ארצות הברית, זה בעצם להטות את מרבית התקציב של נאסא למחקר מדעי. וכמובן שמפנת התעשייה שמקימה את כל המיזמים האדירים האלה, תניע גם את הכלכלה האמריקנית. מיזם נוסף שלו, שזכרה אחרי תוכנית אפולו, זה טלסקופ החלל הראשון, על שמו של אדווין הבל, וזה הטלסקופ חלל, טלסקופ הבל שאנחנו מכירים, והוא הוכרז כאחת המשימות הראשיות של נאסא. אז באמת לאיש הזה יש זכויות רבות, ועל שמו נקרא הטלסקופ הזה. עכשיו בואו נדבר קצת על המכשיר עצמו. אז ללא ספק זה אחד המכשירים המתוחכמים והמורכבים ביותר שנבנו על ידי האדם מעולם. מבחינת גודל זה טלסקופ הגדול ביותר ששובר עד כל החלל, והוא טלסקופ גדול גם בקנה מידה ארצי. כדי שנבין קצת את הגודל שלו, אז אני שם כאן תמונה שמראה דגם של הטלסקופ בקנה מידה אחד לאחד.
קנה מידה אמיתי, ולידו אתם רואים עומדים קבוצה לא קטנה של אנשים, שזה חלק קטן מהמדענים והמהנדסות והמהנדסים שעבדו ובנו את המכשיר הזה. הבנייה שלו נמשכה יותר מ-25 שנה. למה בכלל אנחנו צריכים טלסקופ בחלל? אז יש על פני כדור הארץ טלסקופים פנטסטיים. ראיתם עכשיו את הטלסקופ שלי, אנחנו רואים את הירח מעולה, כולל את המכתשים עליו. לכדור הארץ יש מעטפת גזים, שברובה היא חנקן, ויש שם גם חמצן ופחמן דו-חמצני ועוד גזים נוספים. למעטפת הזאת אנחנו קוראים אטמוספירה. האטמוספירה הזאת מאפשרת את החיים על פני כדור הארץ מצד אחד, היא מגנה על כדור הארץ מהקרינה המאוד חזקה של השמש ברובה, היא מסננת הרבה מהקרינה הזאת, מאפשרת לנו לנשום כמובן, יש בה הרבה מאוד דברים טובים באטמוספירה. אבל למי שרוצה להסתכל בכוכבים, האטמוספירה היא די בעייתית, משום בגלל שהיא יודעת לסנן קרני אור, היא לא יודעת איזה קרני אור היא מסננת, אז חוץ מהאור האולטרה סגולי ועוד קרניים אחרות של השמש המסוכנות שהיא מצליחה לסנן, היא מסננת גם אור שמגיע מהכוכבים, ואנחנו, כשאנחנו צופים על פני הכוכבים מכדור הארץ, אנחנו לא באמת רואים את התמונה המלאה, והלוואי שיכולנו לראות את זה בלי המיסוך הזה שהאטמוספירה נותנת לנו. אם אנחנו שמים טלסקופ בחלל, בחלל יש ריק, אין, באמת אין שום דבר. פה ושם עובר איזה אטום בודד של מימן, אבל באמת הוא ריק לגמרי. ואין עננים, ואין שום דבר אחר שמפריע. וטלסקופ שיצא באמת על פני בחלל, יכול לראות למרחקים הרבה יותר גדולים, ולקבל תמונה גם הרבה יותר מדויקת של מה שהוא רואה. עכשיו, זה שהוא יכול לראות למרחקים הרבה יותר גדולים, הוא גם יכול לראות הרבה יותר אחורה בזמן. מכיוון שהגופים שרחוקים מאיתנו, מה שאנחנו רואים זה את האור שמגיע מהם. האור נע במהירות של 300 אלף קילומטר בשנייה. נגיד שהירח רחוק מאיתנו 380 אלף קילומטר, אז אנחנו רואים את הירח, גם התמונות שראיתם קודם בטלסקופ, אנחנו רואים איך האור נראה לפני שנייה וקצת. השמש כבר מרוחקת מאיתנו 8 דקות, 150 מיליון קילומטר, ולאור לוקח להגיב ממנה 8 דקות. זאת אומרת שאנחנו רואים את השמש, אז אנחנו רואים אותה איך שהיא נראתה לפני 8 דקות. כוכבי הלכת הרחוקים, צדק ושבתאי, רחוקים מאיתנו מיליארד וכמעט 2 מיליארד קילומטר, ולאור כבר לוקח להגיע מהם בסביבות שעה ולפעמים שעה וחצי. זאת אומרת, אנחנו רואים אותם כאילו איך הם נראו, לא כאילו, איך הם נראו לפני שעה או שעה וחצי. וככה גרמי שמיים רחוקים יותר, הכוכבים, רוב הכוכבים שאנחנו רואים בשמיים שהם לא כוכבי לכת, הם רחוקים מאיתנו כל כך שלאור לוקח להגיע מהם שנים. הכוכב הכי קרוב אלינו, לאור לוקח להגיע ממנו 4 שנים. ולכן המרחק נקרא 4 שנות אור. ובעצם אנחנו רואים אותו איך שהוא נראה לפני 4 שנים. גלקסיות למשל, הגלקסיה הכי קרובה אלינו, גלקסיית אנדרומדה, רחוקה מאיתנו יותר מ-2 מיליון שנות אור. זאת אומרת שאנחנו רואים, בעצם שאנחנו מסתכלים עליה דרך טלסקופ, האמת שבמדבר אפשר לראות אותה גם לפעמים גם בעין בלתי מצוידת, אז אנחנו בעצם מקבלים שידור ישיר מלפני יותר מ-2 מיליון שנה. וככה שמסתכלים יותר ויותר רחוק, אנחנו בעצם רואים ומסתכלים הרבה יותר אחורה בזמן, ואפשר להתייחס לטלסקופ כאל מכונת זמן. בואו נדבר קצת על המאפיינים של טלסקופ החלל, על שמו של ג'יימס ווב. אז בתמונה אתם רואים מצד שמאל, אתם רואים אישה, והיא מצביעה, שהגובה שלה נגיד זה איפשהו קצת פחות משני מטר, נגיד 1.70 מטר, והיא מצביעה על המראה של טלסקופ החלל, יש פה של האבל, שהמראה של טלסקופ החלל, הקוטר שלה הוא 2.4 מטר, שזה מראה פנטסטית לטלסקופ, הלוואי שהייתה לי כזאת בבית. המראה של טלסקופ החלל שמו של ג'יימס ווב, שבנויה בעצם מ-18 תת מראות, הקוטר שלה ביחד הוא 6.5 מטר. זאת אומרת שזה לא רק ההבדל של הכתרים שהוא כמעט פי 2.5, מבחינת שטח זה בריבוע כל הסיפור הזה.
ובגלל שזה נמצא בחלל וכולי וכולי, ותכף נדבר גם לאורך המוקד של הסיפור הזה, אז הכוח של הטלסקופ, והוא יכול לראות הרבה יותר מאשר טלסקופ החלל על שמו של האבל. אז זה דבר אחד, המראה שלו הרבה יותר גדולה מטלסקופ החלל על האבל. הדבר השני שמאפיין את הטלסקופ הזה, שהוא נמצא הרבה יותר רחוק מטלסקופ החלל על שמו של האבל. טלסקופ החלל האבל טס סביב כדור הארץ בגובה של בערך 500 קילומטר. הטלסקופ הזה, ג'יימס ווב טלסקופ, מטיסים אותו למרחק של 1.5 מיליון קילומטר מכדור הארץ, והוא בכלל לא מקיף את כדור הארץ, אלא מקיף את השמש. וזה חשוב מאוד להבין. הטלסקופ האבל מקיף את כדור הארץ. הטלסקופ הזה הולך להקיף את השמש, והמרחק מכדור הארץ הוא 1.5 מיליון קילומטר. זה כל כך רחוק שאין, אם תהיה בו תקלה, אנחנו לא יודעים ולא יכולים לשלוח לו משימות שירות. טלסקופ החלל האבל הייתה לו תקלה כבר על התחלת השימוש פה, ואחר כך עוד שלחו פעמיים משלחות כדי להוסיף פה ולשפר בו דברים. בטלסקופ הזה אי אפשר לעשות את זה. זאת אומרת, מה שהצלחנו לעשות זה מה שיש. בגלל שהטלסקופ מקיף את השמש, ובגלל שהוא עובד בתחום שנקרא אינפרה אדום, אז אנחנו תכף, אני מקווה שיענו על הטלפון. דקה. בגלל שהוא נמצא ליד מול השמש, אז אנחנו, ובגלל האינפרה אדום, תכף נסביר למה, אנחנו לא יכולים לתת לקרניים של השמש להפריע לטלסקופ הזה. אז לכן יש לו איזה משטח, חמש שכבות מגן, נדבר עליהם, בגודל ענקי של מגרש טניס. מגרש טניס 24 ל 14 מטר. זה גדול מאוד. תחשבו את כל זה צריך לקפל ולהכניס לטיל. העלות שלו למעלה מ-10 מיליארד דולר, וזה השתנה עם הזמן. בהתחלה חשבו שזה יהיה פחות, אבל ככל שפיתחו אותו יותר, הבינו שצריך להשקיע בו הרבה יותר. ואני מזכיר שוב, הטלסקופ צופה לחלל בתחום האור האינפרה אדום. תכף אני אסביר מה זה. קצת על המבנה האופטי של הטלסקופ, איך עובד טלסקופ כזה. אז זאת המראה הראשית שלו, מה שראינו שמורכב בעצם מ-18 מראות קטנות יותר. והחץ הלבן זה האור שמגיע מהחלל. אז האור שמגיע מהחלל מגיע ופוגע במראה הראשית. המראה הראשית היא כמורה, סוג של כמורה, ולכן מרכזת את האור שמגיע אליה בחזרה אל מרכז פחות או יותר האזור, אבל במרחק מסוים. כאן נמצאת מראה נוספת שנקראת המראה המשנית. מהמראה המשנית, האור הולך למראה שלישית, שעושה עוד איזשהם תיקונים בתמונה, ומראה רביעית, שעושה עוד תיקונים, משהו דומה למי שמתמצא בצילום, בעדשות מתוחכמות, ייצוב תמונה, זה מייצב את התמונה, ומהמראה הרביעית, כאן נמצא בעצם חיישן הצילום, המצלמה, שתעשה את התמונות. סך הכל הדרך שהאור עושה מכאן לכאן לכאן לכאן, 131 מטר. זאת אומרת שבמונחים של צילום, זה טלסקופ שאורך המוקד שלו הוא 131 מטר. הטלסקופ שהסתכלנו קודם בחוץ על הירח, האורך מוקד שלו הוא 0.6 מטר, זאת אומרת 60 סנטימטר. תחשבו על מה אנחנו מדברים כאן, זה משהו ענקי. אם אנחנו שוב משווים עם טלסקופ האבל, אורך המוקד שלו הוא 53 מטר. זאת אומרת שזה כמעט פי 3, ובעצם הופך את המכשיר הזה למכשיר מאוד מאוד רציני. אני לא אסביר יותר מדי עכשיו, אבל אני אגיד שככל שאורך המוקד גדול יותר, ניתן להגיע גם להגדלות גדולות יותר. אז הטלסקופ הזה באמת הוא יאפשר לנו הרבה הרבה יותר מכל מה שבהנחה שהוא יעבוד כמו שצריך, מאשר טלסקופ החלל אפשר לנו. עכשיו, שאלה ששאלתי את עצמי, אוקיי, הגענו למקום שבו הוא צריך להיות, זה נקרא נקודת לגרנג' מספר 2, והטלסקופ עומד שם יפה, ואיך אנחנו עכשיו מכוונים אותו למקומות השונים כדי שהוא יוכל להסתכל לשם. עכשיו, אני צריך להסביר את העניין הזה. הטלסקופ הזה אין לו, הוא מיועד
להסתובב, אין לו הרבה דלק משלו, יש לו מעט מאוד דלק שצריך להספיק לחמש שנים. ואנחנו רוצים לכוון אותו אל המקומות השונים, לא באמצעות דלק, דלק רקטי, יש לו מנועים רקטים קטנטנים שיכולים לסובב אותו גם, ואנחנו רוצים לסובב אותו באמצעות חשמל. יש לו לוחות סולאריים מתחתיו, שקולטים את אור השמש והופכים אותו לחשמל, מספקים לו לא מעט חשמל, את כל החשמל שהוא צריך, ויש פטנט מאוד יפה שנקרא ג'יירוסקופ. אז בטלסקופ הזה יש לנו שלושה גלגלים שמסומנים כאן בטורקיז הזה, אתם רואים דוגמה לאחד מהם כאן על בתמונה למטה. הגלגלים האלה יש להם מנועים חשמליים, והמנועים החשמליים מסובבים אותם מאוד מאוד מהר. זה יוצר, כאשר שלושתם, וכל אחד בציר אחד, כמו ציר X, ציר Y, ציר Z, כאשר כל אחד מהגלגלים האלה מסתובבים באותה מהירות או במהירות קבועה, אז הטלסקופ נשאר מכוון לאותו מקום. אם אחד המנועים האלה משנה קצת את המהירות שלו, נגיד מאית קצת את המהירות שלו, הטלסקופ מתחיל להסתובב לכיוון מסוים. אם שני מנועים, הטלסקופ יסתובב גם לכיוון השני. וככה בשליטה על המהירויות של המנועים האלה שמקבלים את החשמל שלהם מהשמש, אני יכול לסובב את הטלסקופ הזה לכל כיוון שאני רוצה, ולכוון אותו כדי לבצע את התצפיות, כי כל תצפית רוצה לצלם אזור אחר בשמיים. ואני יכול לכוון את הטלסקופ הזה באמצעות החשמל, ואני בעצם בצורה הזאת כמעט ולא מבזבז דלק. הדלק שאני צריך לפעמים זה בשביל לתקן את המסלול של הטלסקופ שלא ייפול אל השמש או אל כדור הארץ או אל מקום אחר, אז בשביל זה יש את המנועים הרקטיים. סך הכל המערכת הזאת אמורה לעבוד, אם היא תעבוד כמו שצריך, 5 שנים, ואם אנחנו לא מבזבז מספיק, יותר מדי דלק, יש לה סיכוי טוב לעבוד אפילו 10 שנים. רק להזכיר, טלסקופ החלל על שם האבל עובד כבר יותר מ-32 שנה. טוב, עכשיו אמרתי פעמיים כבר שהטלסקופ עובד על אור אינפרה אדום. אז מה זה בכלל אור אינפרה אדום? כל מה שאנחנו קוראים קרינה, או קרינה אלקטרומגנטית, זה הכל סוגים של אור. יש קרינת קרני גמא, זה קרינה מסוג מסוים, חלקנו מכירים קרינת רנטגן, שאנחנו צריכים לעשות צילומים בקופת חולים, והקרניים האלה מסוגלות לחדור דרך האור ולצלם את העצמות שלנו, חלקים אחרים בגוף. אנחנו גם מכירים קרניים אולטרה סגוליות, שאנחנו לפעמים לובשים משקפי שמש כדי להגן על העיניים מהקרינה הזאת. ואז אתם רואים, אם אנחנו הולכים משמאל לימין, מגיע תחום מאוד מאוד צר בפס האפור הזה, שנקרא האור הנראה. התחום המאוד צר הזה, שאם אני פורס אותו, מה שנפרס בחלק התחתון של התמונה, אלה כל הצבעים והאור שאנחנו רואים בעיניים שלנו. זה מה שהעיניים שלנו יודעות לראות בכל התחום האלקטרומגנטי, זה התחום הזה של האור הנראה. העיניים שלנו לא יכולות לראות קרני רנטגן ולא קרני גמא. ומהצד השני של האור הנראה, יש תחום שנקרא אור אינפרה אדום. וגם אותו העיניים שלנו לא יכולות לראות, אבל יש חיישנים שכן יכולים לראות אותו, ותכף נסביר למה חשוב שנוכל לראות באור האינפרה אדום. אחרי האור האינפרה אדום יש לנו גלי רדיו, וגם שם זה מתחלק לגלים קצרים, גלים יותר ארוכים, ומי שמכיר קצת בטלוויזיה או רדיו FM או רדיו AM, אז אתם רואים פחות או יותר את הפריסה של הגלים. אנחנו, העיניים שלנו הן מאוד מאוד מוגבלות ורואות רק תחום מאוד מאוד צר מכל מה שקרוי ספקטרום אלקטרומגנטי. והעניין הוא שרוב הדברים המעניינים בחלל קורים בתחום הזה שבו העיניים שלנו לא יכולות לראות, אבל חיישנים שנבנה כן יכולים לראות. ועכשיו נסביר. אז אנחנו רואים עכשיו שתי תמונות של אותה ערפילית בשמיים, ערפילית הנשר. התמונה משמאל צילם טלסקופ החלל, והערפילית הזאת, שהיא ענקית, היא בגודל של הרבה שנות אור, אתם רואים משהו מאוד מאוד גדול, מורכבת ברובה מסוג של אבק. מהאבק הזה, כאשר הוא נמשך גרגר אחד לגרגר שני, למולקולה למולקולה וכולי, בסופו של דבר נדלקים כוכבים. אבל האבק הזה, כמו כל אבק אחר, כמו אבק שיש לנו לפעמים על השמשה באוטו וכולי, הוא מסתיר לנו את מה שיש מאחוריו.
זה שאנחנו מסתכלים על הערפילית הזאת בתחום האור הנראה. אבל אם אנחנו נחליף את החיישן במצלמה שצילמה את הדבר הזה, לחיישן שיכול לראות אור אינפרה אדום, ראיתם, הוא אור שנמצא בצד אחרי האור האדום הנראה, אז אנחנו נגלה דבר מפתיע, אנחנו יכולים לראות דרך האבק. ואנחנו יכולים לראות הרבה מאוד דברים ואת כל מה שמתרחש מעבר לאבק הזה. אז זה תחום אחד למה כדאי להשתמש ולצפות בחלל באור אינפרה אדום ולא באור רגיל. וסיבה השנייה, אז אני אחזור עליה אחר כך עוד מעט, זה למה כדאי לצפות פה עוד פעם באינפרה אדום, אבל רגע, נחזור אחורה. נסביר קצת גם איפה הטלסקופ נמצא. אמרנו שאנחנו רואים משמאל, טלסקופ החלל שפו של האבל נמצא מקיף את כדור הארץ בגובה של 570 קילומטר, זה מאוד מאוד קרוב לכדור הארץ. מרחק של 380 אלף קילומטר מכדור הארץ נמצא הירח, והרבה הרבה יותר רחוק משם, 1.5 מיליון קילומטר, שם יגיע טלסקופ החלל על שם ווב, ושם הוא ישכון. עכשיו, למה נקבעה הנקודה הזאת ולמה קוראים לה L2? אז זה מאוד מאוד חשוב לזכור. היה מתמטיקאי אחד שקראו לו לגרנג' והוא חישב ומצא שיש מקומות בחלל שבו כוחות המשיכה של שני גופים לא יכולים להשפיע על גוף שלישי. זה נקרא ביד שלושת הגופים, התעסק בה לפניו מתמטיקאי חשוב אחר שנקרא אוילר, ואוילר גילה שלוש נקודות כאלה שבהם כוח, אם יש נגיד גוף בחלל ויש לנו את כדור הארץ ואת השמש, אז יהיו שלוש נקודות שבהם כוחות המשיכה של כדור הארץ ושל השמש יתאפסו ולא ימשכו את מה שנמצא שם בחלל. אוילר גילה, לגרנג' גילה עוד שתי נקודות, והנקודה הזאת שהוא גילה, L2, היא נקודה שאליה בעצם אנחנו מטיסים את טלסקופ החלל על שם ג'יימס ווב, והטלסקופ הזה יישב בנקודה הזאת, וככה כוח המשיכה של השמש וכוח המשיכה של כדור הארץ לא יסיטו אותו ממסלולו, והוא לא ייפול לא אל השמש ולא אל כדור הארץ. וכך הוא גם לא יצטרך להשתמש כמעט במנועים, יהיו תיקונים קטנים של המסלול, אבל ברוב הזמן הוא יישאר שם באזור של נקודה. האמת שהוא לא יהיה בנקודה ספציפית, אלא הוא מקיף את הנקודה הזאת שנקראת L2. אז זה החשיבות של נקודת לגרנג'. עכשיו נחזור שוב למשימה כמעט העיקרית של הטלסקופ הזה, וזה לחקור את היקום המוקדם, ונסביר שוב את העניין של האינפרה אדום, כי גם כאן לאינפרה אדום יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. אז מה שאנחנו רואים בתמונה העליונה, אנחנו רואים מין גרף כזה שמנסה לתאר לעצמנו את ההיסטוריה של כל היקום. ואנחנו יודעים היום ש... היקום התחיל באיזשהו מין אירוע, הוא היה כולו מרוכז בנקודה אחת, קוראים לזה נקודה סינגולרית, ומהנקודה הזאת היה אירוע שגרם לו, עוד לא היה חומר בדיוק, אבל הדבר הזה שנקרא מרחב, יקום, הכל, גרם לו להתחיל ולהתפשט. וכאן יש לנו את ה... ואנחנו את, מהאירוע הזה... יש לנו, זה לא הנחה שאנחנו לא יודעים או שאנחנו מניחים שזה קרה ואין לנו הוכחות. אנחנו יודעים שאם זה באמת קרה והקרינה התחילה להתפשט מתישהו, אנחנו יודעים למדוד אותה ואנחנו יודעים, מדדנו אותה ויודעים להגיד בדיוק מתי זה קרה, ואנחנו מאמינים שהאירוע הזה של המפץ הגדול קרה לפני כמעט 14 מיליארד שנה או 13.7 מיליארד שנה. ומאז, בהתחלה נוצרו החלקיקים השונים, אחרי זה החלקיקים יצרו את האטומים, אחרי זה מהאטומים התחילו להיווצר כוכבים, מהכוכבים גלקסיות, וכל הדבר הזה כל הזמן מתפשט וזז ובורח לכל הכיוונים. זה מה שנקרא היקום המתפשט. וכבר הסברתי קודם שאנחנו בעצם מסתכלים על גלקסיות, אז אנחנו בעצם רואים אחורה בזמן.
ועם הטלסקופים הביתיים אנחנו יכולים לראות גלקסיות שהמרחקים שלהם הם אפילו עשרות מיליוני שנות אור מאיתנו. ולטלסקופים הגדולים, המחקריים, גם אלה שנמצאים בפני כדור הארץ וגם טלסקופ החלל האבל ושפיצר, ואני מקווה שגם הטלסקופ הזה, יכולים לראות גלקסיות מאוד מאוד רחוקות, שמרוחקות אפילו מיליארדי שנות אור מאיתנו, כל כך רחוקות, שלמשל, טלסקופ החלל על שם האבל, האבל ספייס טלסקופ, שרואים כאן, יכול לראות אחורה בזמן, פחות או יותר מיליארד שנה אחרי המפץ הגדול. אם כאן התחיל המפץ הגדול, כאן זה מיליארד שנה אחרי המפץ הגדול, וזה מה שטלסקופ החלל לשם האבל יכול לראות. למה הוא לא יכול לראות לכאן גם? זו שאלה. אז כמו שאמרתי, כל הגלקסיות בעצם מתפשטות ובורחות מאיתנו. ובשנים האחרונות גילינו שלא רק שהן בורחות מאיתנו, שמהירות הבריחה שלהן כל הזמן גדלה. אוקיי? עכשיו, נחשוב על זה שכל הגלקסיות דומות לגלקסיה שלנו שביל החלב, ויש בהן מיליארדי כוכבים כמו השמש שלנו, והאור של השמשות האלה הוא די דומה ברוב השמשות, כי הן מורכבות, רוב השמשות מורכבות ממימן והליום, והאור שיוצא מהם הוא אור מאוד פשוט. עכשיו, אם אתם מכירים את הרעיון הזה, או ראיתם פעם מכונית שצופרת ומתקדמת אליכם, אז כשהיא מתקדמת אליכם, אתם שומעים את הקול נהיה רם יותר וקצת יותר גבוה, אבל אחרי שהמכונית עברה אתכם, והיא ממשיכה לצפור, אז הקול שלה יורד, כזה, ואתם יודעים לפי הזה שהכל, הצליל שלה יורד, שהיא מתרחקת מכם. אותו דבר קורה עם האור. האור הצהוב של השמש, והאור הלבן של השמש, שהוא מתרחק מאיתנו, גם האורך גל שלו משתנה, והתדר שלו יורד, ובעצם הופך אותו להיות אור יותר ויותר אדום. התופעה הזו נקראת הסחה לאדום, או באנגלית red shift. אז אנחנו יודעים היום לחשב שאנחנו רואים גלקסיה, שרואים את הצבע של האדום, אז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, היא כבר מתרחקת מאיתנו, ואנחנו יכולים להגיד אפילו באיזה מהירות היא מתרחקת. אבל מה קורה שהאור שלה עובר כבר את התחום האור הנראה, את התחום האדום? אז הגלקסיה הזאת יראה רק אם נסתכל עליה באמצעים, היא תהיה כל כך מהירה ותברח מאיתנו כל כך מהר, אז אנחנו נוכל לראות אותה רק באמצעים שרואים כבר את האור שאחרי האור האדום, זה האור האינפרה אדום. ולכן, טלסקופ החלל על שם ג'יימס ווב, זה הטלסקופ הזה, כאן, ג'יימס ווב ספייס טלסקופ, יוכל לראות הרבה יותר רחוק, פחות או יותר 300 מיליון שנה אחרי המפץ הגדול. זה הרבה יותר מה שטלסקופ החלל האבל ראה, הוא רואה ממש מתי שהתחילו להידלק הכוכבים, יראה מתי שהתחילו להידלק הכוכבים הראשונים והגלקסיות הראשונות, אנחנו נבין הרבה יותר איך כל הדבר הזה שנקרא יקום התחיל. אז זאת הסיבה, אחד, למה בכלל שלחנו אותו? כי אנחנו רוצים לדעת עוד יותר ולאשש את ההנחות שלנו לגבי איך היקום מתפשט. והסיפור עם האינפרה אדום שבאמת יאפשר לנו לראות את הדברים האלה. אז זה המשימה של חקר היקום המוקדם. משימה נוספת שהוא יוכל לראות, גם בגלל שיש לו אור אינפרה אדום, אז אנחנו היום יודעים שלרוב השמשות בגלקסיה שלנו, וכנראה גם בגלקסיות אחרות, יש כוכבי לכת. לשמש שלנו יש 8 כוכבי לכת ועוד הרבה גופים אחרים שאנחנו קוראים להם בכל מיני שמות אחרים, בין אם זה אסטרואידים, בין אם כוכבי לכת הנשאים, יש עוד מיליון גופים אחרים. ומסתבר שגם לשמשות האחרות כנראה יש. פעם ראשונה ראינו זה לפני 30 שנה, זה בעצם תופעה שמזוהה, אנחנו לא יכולים, הטלסקופים לא על פני כדור הארץ, וגם טלסקופ החלל האבל לא יכול לראות את הכוכבי לכת של השמשות הרחוקות, כי הם הרבה יותר קטנים מאשר הכוכבים עצמם שאנחנו רואים, אבל יש לנו שיטות אחרות להבין שיש כוכבי לכת. איך זה עובד באמת? תחשבו, אני מסתכל רגע לתמונה התחתונה, שיש לנו כוכב כמו השמש שלנו, אבל שמש רחוקה מאיתנו. ובהנחה שיש לה כוכב לכת אחד או יותר, אז כאשר הוא עובר בינה לבין אותו טלסקופ חלל שנמצא איפה שלא יהיה, או טלסקופ פני כדור הארץ, הוא יסתיר חלק מאוד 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 קטן מהאור של הכוכב עצמו. אנחנו יודעים היום לבנות חיישן שיכול להרגיש את ההבדל המאוד מאוד קטן הזה.
אני יכול להגיד עוד 10 פעמים מאוד, זה בערך צריך להגיד 10 פעמים מאוד קטן, כי זה נורא נורא קטן, אבל אנחנו יכולים לבנות חיישן שמזהה את ההבדל הקטן הזה. ואם אנחנו רואים שההבדל הזה הוא מחזורי, שהוא חוזר על עצמו פעם בכמה זמן, אז אנחנו יכולים להבין שכנראה יש שם איזשהו גוף שמקיף את אותה שמש. אז כבר אנחנו יודעים שיש כוכבי לכת, וכיוון שאנחנו יכולים לחשב את הגודל של השמש לפי האור שלה והרכב שלה, ואם אנחנו יודעים להבין מה זמן המחזור, אנחנו יכולים לחשוב מה המרחק של אותו כוכב לכת מאותה שמש, ועוד הרבה פרטים עליו. אז זה דבר בפני עצמו, ואנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אם הוא רחוק כל כך במרחק מסוים מאותה שמש, כנראה טמפרטורה עליו היא טמפרטורה שאולי יכולה דומה לטמפרטורה שיש על פני כדור הארץ, אז יכול להיות שזה כוכב שאולי יש עליו חיים. טלסקופ החלל האבל יוכל לעשות עוד דברים. בהנחה של אותו כוכב מסתורי, כוכב לכת מסתורי שאנחנו לא רואים אותו, אבל יודעים שהוא עבר שם ליד אותה שמש, יש לו אטמוספירה משלו, שזה דבר שהוא חייב להיות בשביל קיום של חיים. אז האור של אותה שמש רחוקה יעבור דרך האטמוספירה שלו. ואם הוא יעבור דרך האטמוספירה שלו, כמו שאמרנו, האטמוספירה מסננת אור. ואז אנחנו נעביר את האור הזה דרך מין שרה, או מכשיר שנקרא ספקטרוגרף. זה מכשיר שפורס את קרן האור לאוסף הצבעים שלה. ואם האטמוספירה של אותו כוכב מכילה חומרים מסוימים, אנחנו נראה בספקטרום, בתחום של האור, נראה פסים שחורים במקומות מסוימים, והפסים האלה הם כמו ברקוד שאומר מאיזה חומרים בנויה האטמוספירה. אם יש שם חמצן, או מימן, או ברזל, או כל מיני דברים אחרים שנמצאים באטמוספירה, תמיד תלוי איפה הקווים האלה נמצאים. זה ממש כמו ברקוד כזה. וטלסקופ החלל שם ג'יימס ווב מצויד במכשירים כל כך מדויקים, שיוכלו לעשות את הבדיקות האלה ולגלות הרבה יותר על כוכבי לכת של שמשות אחרות, ולנסות להניח אולי עליהם מתקיימים משהו דומה לחיים. כמו כן, הטלסקופ, בגלל שיש לו אפשרות לראות, לחדור דרך ענני האבק באמצעות הציוד האינפרה-אדום שיש לו, הוא יוכל לראות התהוות של כוכבי לכת, איך מתהווים כוכבי לכת. נולד כוכב כמו השמש, הוא בעצם מורכב ברובו ממימן שהופך להליום, ומסביב יש ענן אבק שלאט לאט מתגבש לכוכבי לכת, אז הוא יוכל לראות את אותו ענן אבק, ויוכל לחקור גם מה יכול להתהוות מאותו ענן אבק. אז זאת בעצם המשימה השנייה והמאוד מאוד חשובה של הטלסקופ הזה. אז אלה בעצם שני הדברים הגדולים. זה לא שיש לו רק שתי משימות, זה שתי המשימות העיקריות. בגדול הוגשו משהו כמו 12,000 בקשות צפייה ממוסדות אקדמיים שונים בעולם כדי לצפות ולקבל זמן צפייה דרך הטלסקופ הזה. הייתה מערכת מאוד מסננת, מאוד מסודרת, שסיננה את זה ל-250 בקשות בסופו של דבר, ובהנחה שהטלסקופ יתחיל לעבוד בעוד חצי שנה, אז ייקח עוד חצי שנה להגיע באמת לכל הסיפור הזה שיעבוד, אז ה-250 הזוכים המאושרים, על פי תורם, יספיקו לעשות את הבדיקות ואת המדידות שלהם. אבל יש שני הדברים העיקריים שמעניינים את האנשים האלה. אז אמרנו שהטלסקופ הזה יש לו מגן חום מאוד מאוד גדול, והמכשור שרואה באינפרה אדום הוא צריך להיות בטמפרטורה מאוד מאוד קרה, קרה ככל האפשר. אז כדי להגן על הטלסקופ מאור השמש, ובעצם לדאוג שהאור של השמש לא יחמם אותו, נבנה המגן שמש הזה, שבנוי בעצם מחמש יריעות, אחת במרווחים קטנים בין יריעה ליריעה, וכל היריעות האלה הם בגודל של מגרש טניס. מגרש טניס זה 24 מטר אורך ו-14 מטר רוחב. והדבר הזה, או 12 מטר רוחב, משהו כזה, והדבר הזה הוא, חמש השכבות האלה יגנו על הדבר הזה ככה, שקודם כל הטלסקופ עם המנועים האלה ועם מה שציינתי קודם וכל הדברים יהיה מכוון כך שהצד האחורי, מה שיש מתחת למגן שמש הזה, יהיה מכוון כל הזמן כלפי השמש. זאת אומרת שהמראה לא תראה את השמש אף פעם, כי זה פשוט מסוכן מבחינתם.
הדבר הזה יגרום לכך שהטלסקופ נמצא די רחוק מהשמש, הוא רחוק מאיתנו 1.5 מיליון קילומטר, אבל מהשמש הוא רחוק כמעט 150 מיליון קילומטר. ואז השמש תחמם את הצד הזה שצופה אליה של המגן שמש, והטמפרטורה שלו תהיה בערך 85 מעלות צלזיוס. זה כמעט כמו מים רותחים, קצת פחות. בצד השני, שהקרניים של השמש לא יגיעו, ואין שום דבר שיחמם אותו, החלל, כאשר הוא ריק, הוא קר מאוד, והטלסקופ שנשלח מכדור הארץ, בגיאנה הצרפתית, אז הוא לאט לאט יתקרר. זה ייקח לו כמה חודשים טובים לקירור, אבל הוא יגיע לטמפרטורה כל כך נמוכה, מינוס 233 מעלות צלזיוס. אז הזמן הזה לקירור ייקח מספר חודשים. אני אומר, עוד שבועיים הוא יגיע לנקודת לגרנג', למקום שבו הוא צריך לפעול, ואז יקרו עוד 5 חודשים של בדיקות וניסויים וזה, ובעיקר הקירור של כל הציוד, כדי שפחות או יותר ביוני-יולי יהיה אפשר להתחיל להפעיל אותו ולעשות את המחקרים שרוצים לעשות איתו. אני אראה עכשיו עוד סרטון קצר שמסביר את הפריסה של הטלסקופ הזה. ומה שהסרטון הזה, אני לא זוכר, הוא 2 דקות אולי או משהו כזה, וזה תהליך בעצם שהולך לקרות כל החודש. אני אסביר גם איפה אנחנו נמצאים בכל שלב ושלב. זה כמובן אנימציה, אבל זה הרעיון. ככה הטלסקופ הגיע, שהוא עזב את החללית, זה קרה בערך 30 דקות אחרי החללית. דבר ראשון, נפרסו הקולטי שמש כדי שיהיה לו חשמל משלו, והאנטנה הקטנה שמשדרת לכדור הארץ, והאזורים שמחזיקים את מגיני החום, זה כבר ביום השני או השלישי, הרביעי, אחר כך מרימים את המראה, כמו שאתם רואים, מקופלת, הצדדים שלה עדיין מקופלים. יש שם איזה מאזנת שיש מאחורה. ואז מתחיל תהליך, שהוא אפילו קצת יותר ארוך מאשר היה כאן, כי היו צריכים לשחרר את החבר'ה שעושים, עובדים במרכז הבקרה לנוח קצת, אבל זה תהליך של יותר משבוע, של פריסת המגן שמש הזה, ומתיחת הדברים האלה אחד מעל השני. עכשיו כל הדבר הזה זה פועל עם מאות רבות של מנועים וחיישנים, ואסור שתהיה תקלה בזה, כי אם תהיה תקלה רק במנוע אחד, זה בעצם הורס את כל הסיפור. ואת הפעולה הזאת הם השלימו ביום שישי, ואני חושב שבסוף השבוע באמת פרסו את המראה המשנית, שזה התהליך שראיתם עכשיו, ובשבוע הבא יתחילו לפרוס את החלקים הצדדיים של המראה הראשית. כל הדברים האלה הם עשויים בדיוק של חלקי מיקרוני, מאוד מאוד קטן, אבל מאוד מאוד מדויק. ואחרי 30 יום, בסוף החודש, הטלסקופ יהיה בעצם מוכן מבחינת ההרכבה הטכנית שלו, ואז יהיה אפשר להתחיל לחשוב ולעבוד עליו. זהו, זה מה שרציתי לספר לכם על הטלסקופ. אני מקווה ש... היה לכם מעניין.